מה קורה חברים? כאן אדיר מערוץ רועד ישראל גיימינג. כן, אני יודע שהרבה זמן לא העליתי סרטון וכאילו התעצבנתי בגלל זה כי היה לי כל מיני בעיות, לא יכולתי. אז היום נעשה סרטון. קודם כל אני רוצה לשנות את הדק הזה. טוב, אני אחזור לכם שאני אסיים את הדק. אז חזרתי אליכם וזה הדק. ג'יינט מיניונס וויזארד שאני ממש רוצה אותה כבר לבל 7. אוגריידר לבל 7, זה זאפ לבל 10, אלקטרו והאיס וויזארד עם הדלוג יעשו לדעתי עבודה טובה. אז כן, רגע, בואו נעשה את המשחק הראשון שלנו. אז בינתיים, לכל מי שאוהב לראות, לא יודע, כדורגל או משהו ואוהב לצפות, אז רק שתדעו, עכשיו נגמר המשחקים, אני יודע. ורציתי שאם אתם רוצים לשאול משהו בנושא זה, או אם אתם רוצים משהו שנעשה זה, אני סרטון או משהו, אז תגידו ואני אעשה. אוקיי. נשים נראה לי את האלקטרו, או שאני לחוץ, נשים לו ככה. אז יש לו גם את זה, ותראו, שיט נייט וויץ'. שיט. עצרנו לו את זה, יופי. רגע. יופי, עצרנו לו גם את זה. שיט, זה לא טוב, זה לא טוב, אין לי מה לשים. אין לי מה לשים לו. נראה לי פה הורידי כבר את הבניין. לא, הוא לא הוריד. טוב, אז נשלח לו את הג'יינט. ג'יינט עם הוויזארד או לא, עדיף. כן, עדיף עם וויז. אני הולך לעשות פה פוש. טוב, זה לא הייתה לי כל כך פוש, אבל לפחות שיט. טוב, אני יודע מה לעשות לו. יאללה, אוגריידר עם זה מעולה. אנחנו מצליחים בינתיים, זה די טוב. הולך לכיוון שאני אוהב. למרות שהוא עדיין מוריד לי המון. שיט. טוב, אני שם פשוט את כל הקלפים שלי. יש ועתרנו לו גם את הפוש. זה יכול לנצח אותי גם. האם אני מנצח? ניצחתי! אוקיי, וגולדן צ'ייס. יופי. כן, גם קנו לי את ה-500 יהלומים. זה כן. אז בואו ניכנס דווקא למשחק. בואו נבדוק. לא, אין פה את החברים. ניכנס דווקא למשחק הזה שאני דווקא די אשמח לשחק אותו. אוקיי חברים, אני חוזר אליכם ממש עוד רגע. טוב, אז חברים, חזרתי אליכם.
אני מפסיד פה כי לא היה לי וי-פיי ומישהו התקשר אליי וזה היה לי די בעיה, וגם משני עכשיו לא משחק איתי. אז תודה שצפיתם בי. זה היה כל הסרטון. אני הייתי אדיר מערוץ רויאל ישראל גיימינג, ותודה שצפיתם בי. ביי חברים.